טוב, שלום לכולם. האמת שזה פעם ראשונה שאני עושה את הדבר הזה. אין לי מושג מה עושים. מישהו רוצה רגע לעלות איתי להסביר לי קצת דברים על הלייב? איך זה עובד הדבר הזה? מה קורה פה? יאללה. וואי, אין לי מושג כלום מה עושים עם הדבר הזה. איך זה עובד? איך אני מאשר? מישהו יודע להסביר לי בתגובות? או, מה נשמע? בסדר. איך קוראים לך? אמילי. אמילי, נעים מאוד. מה שלומך? בסדר. איפה את? בחדרה, בבית שלי. בחדרה, בבית שלך. יפה, אני אוהב את חדרה. את שאולי, נכון? כן. כמו לאכלנו שם. מה את סופרת? מה שלומך? בסדר. איך את עוברת הימים האלה? מבסוטה? יחסית, מצליחה למצוא סיבות לחייך? כן. חשוב לנו תמיד להציף את עצמנו בכמה שיותר סיבות לחייך, נכון? ולהיות שמחים ומאושרים כמה שאפשר, עם כמה שזה קשה. מה את מצליחה לעשות שעושה לך שמח? לפני שבוע בערך היה לי לחברה שלי יום הולדת. היא גרה 10 דקות ממני, אז הלכתי אליה עם עוגה לשמח אותה. רגע, היה פה חוסר קליטה, מה את אומרת? לפני שבוע היה לחברה שלי יום הולדת, ואני, למרות המלחמה, הלכתי להביא לה עוגה ולשמח אותה. הצלחתם לסמוך ביחד? לא, נשארנו בבית שלה כי עדיין היה אזעקות קרוב, ולא הסתכלנו, היינו בממ"ד. אבל צחקתם קצת והצלחתם להתחבק קצת ולאהוב ולעשות שמח כמה שאפשר. זה חשוב לנו מאוד, אנחנו צריכים לשמור על אופטימיות ועל כוח, נכון? גם בתקופה הקשה הזאת. וזה מדהים, זה מה שאני מנסה לעשות לפחות. אנחנו מנסים להסתובב כמה שיותר, יש באמת המון אומנים שנרתמים ומסתובבים במלא מקומות ומנסים רק לשמח כמה שיותר. כי באמת זה מדהים לראות במדינה הזאת אחרי כל מה שעברנו, איך ככה אנחנו חוזרים להיות מאוחדים אחד בשביל השני, וזה מה זה חשוב. יצא לך להתנדב קצת? צריך לעשות משהו שקשור להתנדבות? כן, אבא שלי תרם כסף מסופר, וכן, תרמנו גם קצת קופסאות שימורים בערך. יפה. ואיך זה עשה לך? איך זה גרם לך להגיד? טוב בלב, כי חיילים שלנו שומרים עלינו ומתים למעננו. וגם כאילו עצוב לשמוע, למרות שפינו מלא תושבים מעוטף עזה וזה, עצוב לשמוע שחלק מהמשפחות שלהם נהרגו. נכון. ואנחנו חייבים להיות חזקים בשבילם, וזאת המדינה שלנו, וככה גדלנו כל החיים שלנו. וזה חשוב מאוד לעזור ולתרום את החלק שלנו ואת מה שאנחנו יכולים, וזה מדהים שאת עושה את זה, כל הכבוד לך. רגע, אתה יכול לעשות ככה לתמונה? כן. זה ככה. עוד אחת. מעולה. עוד מישהו רוצה? איך זה עובד? את רוצה להסביר לי קצת מה עושים פה? איך אני... יש לי פה כפתור למטה להוסיף. אתה יודע, נכון, הכפתור של הפלוס זה לצרף אנשים. נכון. זה אם אתה בלייב, זה נותן לך לצרף עוד 3 אנשים, ואז... יש לך גם כפתורים של אפקטים, כמו כל מיני כאלה. אני יכול לעשות כזה גם? מה? הנה, יש לי שלג כזה. כן, ויש לך כפתור של להחליף מצלמה, ככה. להחליף מצלמה, יראו את הקיר. כן, יש לך כפתור של להוריד מצלמה, ולהשתיק. וואו, מה זה הדבר הזה? טוב, אני נשאר בלי אפקט, עדיף לכם. עם הפרעת קשב שלי, אני נשאר פה אגלול באפקטים. מגניב, אחלה, תודה רבה לך. נעים להכיר. יאללה, מי עולה עכשיו? ביי. למי יש שאלה? ביי ביי. ביי. איך אני מוסיף? רגע. איך אני עושה את זה?
שיעור, אני לא מבין בזה כלום. הנה. רק רגע. אימאלה. אימאלה. מה נשמע? שירה, אני בלייב. עם תומר. אני גם בלייב. אימאלה. מה נשמע? זה באמת אתה? זה בינה מלאכותית. אני בשוק, איזה כיף. אני חופש שלי עם בינה מלאכותית ושמו אותו בלייב. יו, אתה... איזה כיף, אתה יודע שאני אוהבת אותך? תודה רבה, גם אני אותך. הנה, איך קוראים לה? שירה. מה נשמע? שירה, אנחנו דומות. וואלה, אתם שתתתי שמיים. לא, אתם לא דומות בכלל. אתם לא דומות בכלל. אולי קצת. מה קורה? לשתיכם יש אף, לשתיכם יש אוזניים. זה כל הדמיון שאני רואה. מה קורה? בסדר, יחסית. מנסים. כן, אנחנו פה מחיפה. מחיפה? אני גם חיפאי. במקור. אתמול היינו בחיפה. כן, הייתה אזעקה לפני כמה ימים. נכון, אני בורח מכל האזעקות. יודעת, האזעקות לא תופסות אותי. אני הייתי אצל חברה והיינו בלייב, אז רצנו ישר למקלט שלה, תוך כדי לייב. וואלה. אני פעם אחרונה שהייתי בחיפה שהייתה אזעקה, זה היה ב-2006, לפני שנולדתם כנראה. תקשיב, אתה יודע שזה לייב השלישי שלי כבר בטיניק? שלישי. זה לייב ראשון שלי בהיסטוריה של האנושות. רביד, רונן, ועכשיו איתך. יו, איזה כיף. כולם מעלים אתכם, יש לכם מזל כנראה. ברוך השם. היינו עם שירלי לוי ורביד, רונן, ועכשיו איתך. טוב, אני הכי פחות שווה, אבל מה לעשות? לא, אתה הכי שווה, מה זה, ברור. חס וחלילה. חס וחלילה. מה? תבקשי יעת אם את רוצה. מה את רוצה לבקש? וואי, איזה כיף. איזה כיף שצירפת אותנו. בכיף. באהבה. איך אתן עוברות את התקופה הזאת? מה אתן עושות? עם אחיות, באינסטגרם. מה זה עם אחיות? אחיות אחות שלך או אחיות חיות? אנחנו שש, שש אחים. אתם שש אחיות? לא, זה קצת שונה. זה כאילו אח אחד וחמש בנות. אבל לא, אח שלי גר בנהריה. אם הוא לא בבית אז זה בסדר. וואו, אח אחד עם חמש בנות זה נראה ל... כן, אבל יש בכל הארץ הזקות. אבל איך אתם מעבירות אחת לשנייה את הזמן? איך אתם מעודדים אחת לשנייה? תומר, אנחנו רואים סדרות. איזה סדרות אתם רואים? שאנחנו גם מאוד אוהבות את הסדרה שלך שהשתתפת בה עם תלאטה. כן? בואי נעשה משחק קצר. נעשה אותך תסריטאית לרגע. את זוכרת איך נגמרה הסדרה? לא, מתי ראינו את זה? לפני חצי שנה בטח. לא יודע, אתה שזה שודר. לא זוכרת איך נגמרה הסדרה. את הסצנה עם הקליה, שרצינו להיות ביחד, ואז היא קיבלה מעטפה עם קליה. זוכרת? אתה ויסמין? כן. כן, כי אימא שלך בסדרה... נכון, לא, זה לא מסתדר, ללא ספק, אבל אימא שלי גם לא רצתה את זה, והמשפחה שלה גם לא רצתה את זה, ובסוף היא מקבלת קליה הביתה. אני נותן לך רגע להיות תסריטאית, לרגע. כן. אם היית כותבת העונה השנייה, מי לדעתך שלחת קליה? ומה היית כותבת? מי עוד לא אהב את יסמין? במצב הזה הרבה לא אהבו. היה, זוכרת, היה, כל התקשורת דיברה על זה ואמרה ש... אני חושבת שזה לא יכול להסתדר, וזה לא יכול לקרות. היה המון טענות. אולי האחד מהמשפחה של... איך קוראים לדמות שלך? אני גם לא יודעת את התשובה. איך קוראים לדמות שלך בתלת? שכחתי. רוי, נכון, רוי ויסמין. כן, גם, וואי, זה כיף. נו, ומה היית כותבת? אין תשובה נכונה. מה שאולי לך לדמיון? הייתי כותבת שלא אחת מהמתמודדות בתחרות שלחו לקליה, כי הן מקנות בה. וואלה. מעניין. למה נראה לך דווקא על זה חשבת? לא
יודעת, כי הן הכי מצליחות בסדרה. יכול להיות. יהיה עוד עונה לטראטה. אני יודע שעובדים על זה. כן. אני מאוד מקווה שזה יתממש ויקרה. מקווה. יאללה. נשאר להם מלדן הודעה רשמית. מעניין אם רוי ויסמין יהיו ביחד. מעניין מאוד. זה רק כותבת יודעת. כן. אתה יכול לעשות ברכה לחברה שלי? תכתבי לי אחרי זה בפרטי ואני אעשה את זה, בסדר? יאללה. יאללה, מתוקות, שיהיה לכם המשך יום נפלא. תודה רבה שצירפת אותנו. הצטרפתם. מאוד מעודד לדבר איתך, איזה כיף. תודה רבה, גם איתכן, האמת שאני רואה פה הרבה חיוכים והרבה אנשים, וזה מה זה שמח וכיף. אנחנו הכי מחייכות, איזה כיף. הכי מחייכות. זה עכשיו יש תחרות. הבא שהולך אהב לחייך פה יותר. לא, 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 אין, אני ניצחתי בתחרות. התחרות עוד לא התחילה, איך אתה יכול לנצח בתחרות? הנה, אילי, סבבה, אז אני בינתיים מקום ראשון. סגרנו? בינתיים את מקום ראשון, אחריי. יאללה, ביי, תומר, תודה רבה. ביי, יוש. איך זה עובד עכשיו? שוב, אני מסתבך. אני מצליח, אבל. אני אומר לכם שאני הולך להצליח הפעם. אני אצליח. בואו נעשה ככה, סטופ. לא, זה לא עובד לי הדבר הזה, חברים. אני באמת לא מבין את זה. רגע. שלחו לי בקשות, כי רק ככה זה קופץ לי ואני מבין איך עושים את זה. אחרת אני מסתבך פה משהו היסטרי. בינתיים נשים לכם אפקט שלא ישעמם לכם. שלום. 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 לא רואים אותו, היי. לא רואות? רגע, בואו נבחר את האפקט הכי מצחיק שאתם מוצאות. אנחנו לא רואים אותו. אתם לא רואות? אני רואה. לא רואים אותו, היי. אנחנו רואות, אנחנו רואות. אתם רואות אותי? אנחנו רואות. אתם רואות לחבות המוזיקה, אבל אני לא שומע. רגע. יש פה הצעה מאוד נכונה שתנקו את המצלמה של הטלפון, כנראה עוד ככה עם ככה ותנקות. סלום. אז מה נשמע? מה קורה? בסדר, מה זה המוזיקה ברקע? אפשר איכשהו לחבות אותה, כי אני שומע רק מוזיקה ולא אתכם. גם עכשיו? עכשיו קצת יותר טוב, טיפה יותר טוב. סבבה. מה שלומכן? בסדר. מאיפה אתן? מהצפון, ליד כרמיאל. ליד כרמיאל, איפה? אני מכיר את האזור. במשגב, אתה יודע איפה זה? במשגב? כן. מרקפת. לא. אתן? ליד. לא, לא מכיר שום דבר באזור. היי, איפה את עין ורד? לא. איך זה נקרא? תל ורדים. משהו ורדים. ורד. אין שם משהו כזה? לא. נורא, אבל אני אוהב את האזור מאוד. אני אמרתי לכם, אני מחיפה. איך? כן, סבא, סבתא שלי. מה שלומכן הבוקר? טוב, בסדר. בסדר? מצליחות להתעודד קצת, לשמוח, לחייך, כמה שאפשר. צריך לשלוח חיזוקים לכולם ולחייך כמה שיותר. נכון. אתם ראיתם את הסדרה את הלאטה? אני כן. התחלתי, ואז לא הצלחתי לראות את זה יותר. למה? לא יודעת, כי כאילו, לא ביוטיוב, ואז לא הצלחתי. לא יודעת. טוב, בואי נבקש מטיניק שישימו את זה בזה, לכבוד המלחמה. כן. אני אפילו כמו אפשר לעשות. אבל מה אהבתם ממה שראיתם? עד איפה שהגעתם? עד איפה הגעת? אני הגעתי לזה פארק 4 או 5, לא זוכרת. איך היית ממשיכה? נגיד שלא ראית את הסדרה בהמשך, איך היית ממשיכה אותה? כאילו, יש כזה קטעים קטנים מהיוטיוב. כן, אני רואה טריילרים כאילו, קטעים קטנים. הבנתי. ואיזה סצנה הכי אהבתן? אם אתן זוכרות? לא זוכרת. לא זוכרת. טוב. מה אתם עוד רואות? מה אתם אוהבות לראות? בת השוטר. בת השוטר? כן. איך מעבירים היום את הזמן? אתם יודעים מה אנחנו היינו עושים כשהייתי בגילכם, כשהייתי חוזר בבית ספר? בואו נראה אם אתם יודעים. מה? איך היינו מתכתבים אחד עם השני? אנחנו מגיעים הביתה,
עוד לא היה אינסטגרם, עוד לא היה וואטסאפ, עוד לא היה סמארטפון. היה לנו פייסבוק, והיה לנו ICQ. אתם יודעת מה זה ICQ? לא. לא. שמעתם על זה פעם? לא. הדבר הכי מיושן שאתם יכולות לדמיין, זה נכנסים למחשב, אין בטלפון, נכנסים למחשב, וצריך להתחבר ולהמציא את השם הכי מגניב שאתה יכול, כל מיני כאלה, ואז יש צ'אט, אפשר לדבר אחד עם השני, ויש קבוצות ויש משחקים. וזהו. ככה היינו מעבירים שעות על גבי שעות וטלוויזיה. הטלוויזיה לא היה לנו כמו שיש לכם היום על הסדרות, נטפליקס, שמטפליקס וזה. היה לנו סדרה אחת בטלוויזיה כל פעם, והפיג'אמות שידרו את זה בלופים 20 שנה, וזהו. זה מה שהיה לנו. ואז סבא של סבא שלי היה אומר, אתה יודע מה היה לנו, אנחנו היינו משחקים עם כדור על המדרכה. אז ככה, מדהים לראות איך הדברים מתפתחים. אבל זהו, אתם יש לכם טלפון היום, אתם יכולות להישאר איתו שעות, לא? כן. כמה שעות אתם ביום בטלפון? שעתיים. כמה שעות אתם לא בטלפון? זה יותר מעניין. כל היום, כמעט. כאילו, אני שעתיים בטלפון. לא יודעת. וואלה, אני מזמין אתכם להתנתק ממנו כמה שאתם יכולים. בטח בתקופה הזאת, קצת לנקות את הראש, לעשות דברים משלנו, לא להסתכל כל הזמן על מה אחרים עושים. ליצור חיים משלנו, מעצמנו. היה לנו היום בית ספר. היה בית ספר? אז הם חזרו לבית ספר? וואי, אני מתגעגע, אולי? רק כאילו... אולי אני גם יבוא את שלו. כאילו, לא הרבה. כן. רק עד 12. עד 12. מה למדתם היום? מתמטיקה? כן. מתמטיקה. מקצוע אהוב עליי. אתם אהבת מתמטיקה? לא. טוב. טוב, מה אתם מאחלות לכל הצופים לפני שאנחנו ממשיכים? לכל מי שאיתנו. שתערו הבית, תשמרו על עצמכם. יאללה, כפרה עליכם. תמשיכו לחייך כמה שאפשר להיות חזקות. תודה שהצטרפתם. איזה יפה. ביי. ביי ביי. עכשיו, אני מצליח הפעם לבד, בלי עזרה. איך זה עובד? אני לא יודע מה קורה פה, בחיי. יש פשוט אוסף של כפתורים. רגע. הנה. זהו, נראה לי התחלתי להבין. נראה לי התחלתי להבין. מה אני? שלום. בסדר. מה שלומך? בוא נספר לך סיפור מצחיק. הופה. סיפור מצחיקים אני. לי קוראים יערה הכהן. ובדודה שלי זה גם הכהן. אז לפעמים היינו הולכות לאנשים שלא מכירים את המשפחה שלנו ואומרים שאתה קשור אלינו איכשהו. את יודעת שאתמול מישהו סיפר לי שמישהו מתחזב ואומר שהוא קרוב משפחה שלי, אולי זה אתם. אולי זה אתם. יכול להיות. אולי אתם אחראיות לזה. לא, אין הרבה הכהן. לא, למה כבר? הרבה זמן לא אמרנו, כי כבר כולם הבינו שאנחנו מחרטטות. מאיפה אתם? מראשון לציון. מראשון לציון. אתה יודעת שיש עוד תומר הכהן? יש שניים בארץ. השני עמק חפר, אמרתי, אולי קשור אליכם. לא. אז זה שם מיוחד. איך אתם קיבלתם אותו? את יודעת להגיד? מאיפה הגיע? המשפחה שלנו, סבא רבא שלי, היה כהן בתימן. אנחנו הכהן עיראקי, הוא היה כהן בתימן. וואלה. ואז היה כל מיני עניינים וזה, והעבירו אותם לעיראק, לא יודע, סיפור מאוד ארוך. ואז קיבלנו את השם משפחה כהן עיראקי. כאילו כהני עיראק. אשכרה. אנחנו היינו כהנה, ואז לקחנו את ההי מהסוף, שמנו בהתחלה, אני היינו הכהן. אני רואה לי שאתה לא מתעסק, אבל זו פעם אחרונה שהתעסקתי בזה, זה היה בעבודת שורשים בכיתה אחת. קצת לא סגור על זה, אבל אני זורם עם הסיפור הזה בינתיים. כן, נצמדים לסיפורים שמספרים לנו, ובשלום מסוים בחיים. או שאנחנו מסיים אחד טוב יותר. נגיד שאנחנו קרובי משפחה וכאלה. אפשר לנו את הסיפורים. כן. לפעמים עושה שמח. כן. מה את ספרת? מה את מאחלת לכל מי שאיתנו? קודם כל, לא להסתכל הרבה באינסטגרם, בדברים שלא צריך. בטיקטוק הייתי אומרת שאין כל כך הרבה בעיה, כי... אין? וואלה, טיקטוק מלחמה זה צחוקים. טיקטוק מלחמה זה עם אייקוני. נכון. אייקונים זה לא ספק. אייקונים ביותר.
הבני הדודים שלי גרים לידי, אז אני רוב היום איתם, אבל טלוויזיה, יותר סדרות, גם לפתוח לייבים עם חברים, כאילו, לא להיות בתוך המצב, אפשר להיות בתוכו, אבל אני חושב לא יותר מדי. צריך לשמור על, על איזון. כן. אבל חייב לדעת גם לשמח את עצמנו ולדעת לשמור על אנרגיה. תקופה לא קרה כבר מאחורינו. ואנחנו צריכים... אני יכולה ממש כאילו להגיד ש... אני יכולה ממש להגיד ש... דקה. שממש כל האחים שלי לוחמים, ואבא שלי במילואים, ובן דוד שלי גם, ודוד שלי ובן דודה שלי, אז כאילו ממש כל המשפחה... אני גם רוצה לאכול. מה יש לאכול? יש ניצלים? יכול להיות, יכול להיות, לא בדקתי, לא בדקתי. וואלה, נעבור את זה. יאללה, אני שולח חיזוקים לכל המשפחה, תפילות מכולנו. נחזרו לשלום. ביי. ביי ביי. יאללה, מי הבא? אני עושה א', ואז תגידו סטופ, ואז אני עוצר. אלף. מי יצא? תקשיבו, אני תמיד אמרתי שזה, אני תמיד רואה אנשים מסתבכים עם זה. ואמרתי, בוא נה, זה קל, זה לא קשה. לא קל בכלל. לא קל בכלל. מה נשמע? היי, גם? כן. נעים מאוד. היי. מה שלומך? בסדר. מה את עושה בימים אלו? אה? את גם? מה את עושה בימים אלו? איך את מעבירה את הימים? מדברת עם חברות, חברות באות. בטלפון. טוב, מוטיב חוזר פה אצל כולם. בואי ניתן עצמך. הצעה אחת לאסקפיזם לכל מי שאיתנו פה, שלא קשורה בטלפון. משהו להסיק את עצמם, כאילו, לעשות? כן, משהו שלא קשור למלחמה ולא קשור לכלום, שהוא בשבילנו, בשביל עצמנו. טיפ אחד. טיפ אחד שהיית... אפשר, כאילו, ללמוד, כשיש עכשיו את הזומים וזה, ללמוד ולא לקחת את זה, כאילו, זה סתם שיעור או סתם משהו, ו... אלא ללמוד כמו בבית ספר, אבל זה לא נקרא ממש להסיק. נכון. כי זה גם, זה מעסיק את המוח בדברים אחרים. אני אומר משהו שהוא ככה רק בשבילנו. לא בשביל, לא בשביל אף אחד אחר. משהו ממלא אותנו. מה אפשר לעשות? אני יכול להגיד מה אני עושה. מה? אני אוהב שני דברים שאני אוהב לעשות. שלוש. שלושה. שלושה או שלוש, את צריכה להגיד לי. את לומדת. שלושה. שלושה, שלושה. דבר ראשון שאני עושה זה מדיטציה. לא יודע אם מישהו פה ניסה פעם, אבל לקחת ככה נשימות עמוקות, להתרכז, להקשיב לגוף, זה דבר שהוא מאוד עוזר, הוא מאוד ככה מרכז אותי. דבר שני שאני מאוד אוהב לעשות, זה לקרוא ספר, לפני השינה. זה מקל את הראש, במקום ללכת לישון מהטלפון עם כל החרדות לתוך השינה, שם את הטלפון בצד, קורא את הספר, ספר, אמנם אני קורא אותו באייפד, אבל אין לי אינסטגרם באייפד ואין לי כלום באייפד. ודבר שלישי שאני אוהב לעשות זה ספורט. זה אחד הדברים שהכי מנקים את הראש, סתם לצאת להליכה עם מוזיקה, או ללכת לחדר כושר, זה יכול לחלק מהאנשים להרגיש כאילו לא מתאים, אבל אני חושב שאנחנו צריכים לשמור על עצמנו ועל הנפש שלנו, זה אחד הדברים החשובים, להיות חזקים אחד בשביל השני ולשמור על עצמנו. אז זה ההצעות שלי. זה העלה לך איזושהי הצעה אחרת להציע למישהו אני, פה? לך רעיון? אני, יש לי לפעמים כאלה משחקים, תעסוקה כאלה לאחד, לא לכמה, אלא אם כן יש לכם אחים או משהו. אז משחקי קופסה... איזה משחק קופסה הכי טוב לדעתך? הכי טוב? וואו, וואו, יש לי מלא. אה, תבחרי אחד טוב. אחד? כן. יש כזה כמו משחק כזה, אונו כזה, כמו טאקי. אז למה לא טאקי? ישראלי ככה, כחול לבן משלנו. אז טאקי. יאללה. גם. טאקי. כן.
מעולה. ליאן, תודה רבה לך. נשאר תמונה. שמחתי להכיר. כן, תעשי, חייך. תודה. כבר עלייך, המשך יום נפלא. תודה, ביי. ביי ביי. באמת מרגיש כמו סבא שלי. פלג! מה קורה, תומר? מה נשמע? בואי, אל תספר את זה שאני מספר. מה, על אמא שלי? אנחנו מכירים. תומר עמד אצל אמא שלי, הוא היה תלמיד שלה כמה שנים? 3 שנים. וואלה. 3 שנים. אתה יודע ששמים במילואים? היא במילואים. אני דיברתי איתה אתמול. וואלה? שאתה לא יודעת הספרות, ואם לא אמא שלך, נראה לי עד היום אני בזה. טוב, אני חייב לצלם לך. בספרות אמא שלך קיבלתי 89 בספרות, ואפילו נהניתי קצת. אפילו. ועובדה מעניינת, אמא שלך מכינה את הקובי הכי טעים שאכלתי. אמת. נכון? איזה את הכי אוהבת? נראה לי סלק, הכי טעים. איזה? סלק, הכי טעים. מאמר, רק חמוסה. ועשה קובה מאורס. מדהים את זה? איזה דברים היא עושה, מדהים. אני חייב לבוא. אתה יודע שהתחלתי זה, התחלתי חלקית החט, והתחלתי לעשות דברים ממש יפים, אני רואה לך. אתה יודע מה זה מקרמה? כן. אתה יודע מה זה מקרמה? הנה, תראה. נגיד את זה. זה אני אספיק. יואו! מטורף. אני חייב את הדברים לחדר, אני עברתי דירה לפני חודש. אתה מבקש ממני, אין לי בעיה לעשות לך. חסר לי פה איזה... תביאו עיצובים. יש למישהו רעיון לתמונה איתם שמים פה. עשיתי מגילה שלמה, את חייב... יש כאן מלא דברים. יאללה. עשיתי את זה לב... הנה, להלן משהו שעשיתי לדודה שלי, אם אני אצליח... הנה. אשכרה. כן, דברים יפים. גיזה, מה זה עוזר? הלכת עם התקופה הזאת ככה לעשות מקרמה? קצת, ובכללי, זה מקרה הלימודים. נכון. אומרים תמיד שהרבה עבודות ידיים עוזרות, גם אם זה תפירה או סריגה או מקרמה. אני בטוח, פרט קשב קשה. לצייר, לנגן מי שמנגן, כל פעילות שמסיקה את הגוף. אני גם מציירת פה הרבה. מציירת? כן, אם אני... יש לי ממש לא. כמו שאם אני אמצא את זה, אני אשלח לך בפרטי. יאללה, אני חושב ש... איך קוראים לזה? אני כנראה אצייר הכי גרוע בכדור הארץ. לא חושב שבן אדם עם יד יותר עקומה משלי. אני תמיד יודע לצבוע בתוך הקווים. יואו! יפה ממש, פלג. תודה. יאללה, מעולה, פלג. מה זה עשית לי עדיין שמור לי? מה את אומרת? פעם באחת עשית לי עדיין שמור לי. נשבעת לך. כמה זמן עבר? 1.5 שנה. כמעט. 1.5 שנה שוב. אמן. יא, תמסרי דף לאיפה, תראה בקרוב. ביי. ביי ביי. מי עכשיו? בואו נראה, מצטרף. איך זה עובד הדבר הזה, חברים? עדיין לא הבנתי כלום. כלום, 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 כלום. בואו נראה. נראה לי שאני מתחיל לקלוט. אני כל הזמן חושב שאני מתחיל לקלוט ואז אני מגלה שלא. איך זה עובד? אני מצטרף, אנשים פה לא מאשרים, חבר'ה. צריכים לאשר. בואו נראה. או, הצלחתי. אני כישרון מולד. היי. מה נשמע? בסדר. איך קוראים לך?
כמו תומר. אני כותב לפעמים תומר בלי וו, כדי לבלבל אנשים. אבל אל תספרי לאף אחד. אני לפעמים כותב תומר בלי וו, אבל אל תספרי לאף אחד. איפה את? פתח תקווה. פתח תקווה? כן. איך פתח תקווה? בסדר, כאילו, באחרונה נהיה יותר אזעקות. לא, בכלל איך פתח תקווה. אנחנו אסקפיזם מהמלחמה, אנחנו לא מדברים עליה. סבבה, כי יש פה הרבה דברים. חוץ מיכין סנטר, לא מצאתי שום דבר מעניין בפתח תקווה. כן, אין הרבה, כאילו, אני בעיקר קניון. קניון? אני הזיכרון האחרון של פתח תקווה זה שמכבי חיפה הפסידה 3-2 למכבי פתח תקווה, אז זה היה לי מאוד כואב. כן, כולם זוכרים פה את זה. את מכבי פתח תקווה או את מכבי חיפה? אני תל אביב, כאילו מכבי תל אביב. מאזין הבא? אני נחמד, אני נהג באיפוק, אני יכול לעשות את זה. כולנו אחים בסוף. אז זהו, בסדר. מה את מספרת? מה האסקפיזם שלך בתקופה הזאת? בעיקר פחות רשתות חברתיות, נגיד טיק טוק פחות, כי יש הרבה דברים שנגיד לא צריכים לראות. נכון. אני ראיתי קצת ביום הראשון והפסקתי, אמרתי. שגם אני, חברות שלי חיפשו אותי וכזה הפסקנו לאט לאט. ומה כן אבל? אם לא טיק טוק אז מה כן? נגיד יוטיוב, כאילו בעיקר סרטים. אמרנו טלפון חוץ לחוק. מה עושים? כן. סטאר, להיפגש עם חברות כזה. ואז אתם בטלפון? כן. אז מה עושים שהוא לא בטלפון? מה יש בכלל קטן שהוא לא בטלפון ולא בטלוויזיה? משחקי קופסה אנחנו משחקות. איזה משחק? מונופול. מונופול. טאקי. כיף מונופול. כן. אני 4 שנים מנסה להזרים את חברים שלהם משחק מונופול והם לא מוכנים, רק פיפה הם רוצים. זהו, גם אצלנו בעיקר, אבל... אתם כל הבא משחקים בפיפה? כן. אח שלי משחק. מה שקרה. טוב, אני, זהו. אני הבנתי שאני כבר לא אשחק מונופול בחיים. אם מישהו רוצה לשחק איתי מונופול. אנחנו גם, כי זה משחק ארוך. משחק ארוך, אבל זה הכי כיף בעולם. כן. מכיר את טיסה 501? כן. זה הכי כיף. גם קצר יחסית. כן. מגניב. אז יש לך עוד פתרון או תוצאה, משהו? בעיקר להיות עם אנשים שאתה אוהב. ככה להעביר את זה. יאללה, מגניב. צריך למסור משהו למישהו? לא, אין משהו מיוחד. יאללה. טוב, תודה רבה. תודה לכם שעכשיו עוד. טוב, נגמר השבוע. שבת שלום, שתעבור בשקט. תודה. אמן. טוב, חברים, יש לי זמן לאחד אחרון. בואו נעשה את זה. סליחה מראש, מי שאני לא מצרף. אני מנסה. באמת את כולם, אבל לצערי אני צריך לזוז. אז בואו נעשה אחד אחרון. תשלחו פה רגע ריקווסטים. איפה אני רואה את זה? רגע. רגע. קשה לבחור, אני לא יכול, יש כל כך הרבה בקשות. איך בוחרים? אני מרגיש כמו סבא שלי, באמת, משהו מדהים. שלחתי, בואו נראה מה השרים. באמת מנסה את כולם חברים, הייתי רוצה, סליחה מראש ממי שלא. איפה אני רואה את זה? נראה לי עכשיו להצטרף, בינתיים נעשה אפקטים, שיהיה מעניין. או, מה נשמע? בסדר, גילי. רק שתדע שאני חולה עליך בטירוף. חיים שלי, גם אני חולה עלייך, אני חולה על כולכם, על כל מי שפה. אני אוהב אתכם המון. כיף לי שאתם מצליחים קצת לצאת מזה. בסדר, זו תקופה לא פשוטה, לא קלה. בכלל. נכון. טובה ומאתגרת. אבל, וזה אבל גדול, כיף לראות איך כל המדינה הזאת פתאום מתאחדת, ופתאום כולם חברים של כולם. אני חושב שהמשימה הכי גדולה שלנו, כחלק מהיציאה מהמשבר הזה, זה גם להתקרב אחד לשני ולהיות שם אחד בשביל השני,
אנחנו חברים, בסוף כולנו ישראלים וגדלנו פה, ולא משנה על מה אנחנו מסכימים או לא מסכימים, תמיד אפשר לחיות ביחד. ובאמת, אני פוגש כל כך הרבה אנשים שאת יודעת, לפני חודש, אם היום מדברים איתי, אולי זה היה נראה קצת אחרת, ופתאום כולם חברים של כולם, וכולם אוהבים את כולם, וכולם נותנים את כולם, פתאום וזה פשוט מדהים. כולם כזה מאוחדים. כן. אבל נשאר עכשיו להתפלל שזה ימשיך ככה, למה אנחנו ישראלים, אנחנו דם חם. אבל יהיה בסדר. אני מרגיש אופטימי ומחוזק, ואני יודע שיהיה בסדר. אמן, וזה כבר ייגמר, הדבר הזה. הלוואי שיגמר, והלוואי שתיבצר מציאות טובה יותר. נצליח להפיק ממה שקורה עכשיו את המיטב, ולצאת לתקופה חדשה ויפה יותר. מה את עושה בינתיים, עד שזה ייגמר, עד שנצא מזה? אני האמת, כאילו, אני גם רואה חדשות, וגם רואה... כפיזם אמרתי. גם יש לי זומים של בית ספר, אז כאילו, כן. וגם אני רואה כזה סרטים וכאלה. איזה סרט ראית לאחרונה? לא יודעת, ראיתי לפני שבוע. אני חושב כזה בקטע של סדרות בנטפליקס. מה את רואה? איזה סדרה? יומני הרפד. לא ראיתי. זה עם מה? סוג של, כן. אני אחד הפחדנים בסדר, אני לא יוצא בלילה. פחד אלוהים. לא, אבל זה כאילו... איך אפשר לראות את הדבר הזה? זה מעניין אותי, לא יודעת. פחד אלוהים. באמת שזה פחד אלוהים. רגע, אתה יכול לעלות את שיילי אחר כך? תטרפי אותה עכשיו, אני אעלות אתכם ביחד, כי אני ממש צריך עוד שתי דקות לזוז. שאני רואה אותה. יאללה, הם ערו כבר פה. אני צריכה לשלוח עכשיו, הנה מצאתי שיילי. אבל בתנאי, ששתיכן עכשיו מוצאות לי סדרה שלא ראיתי ושהיא לא מפחידה. שמעת שיילי, יש לך משימה חשובה. צריכה למצוא סדרה שהיא לא מפחידה ולא ראיתי אותה עדיין. יואו, אני גורה בסדרות, אני לא רואה כלום. הסרט? כלום. טוב, אז פתרון לאסקפיזם שלא קשור למסכים. ולא נאמר פה עדיין. לא יודעת. משהו אחד. רגע, מה אני צריכה להגיד? משהו שעוזר לך לשכוח מהכל, להתנתק מהסיטואציה, ולא קשור לא למסכים ולא לחדש. להיפגש עם חברים או חברות. שלא, אמרתי משהו שלא אמרנו. לא ספורט, לא חברים ולא אומנות. קשה. האמת שקשה. כן, קשה. אני אגיד לכם מה אני עושה, שגם לא אמרתי. יש לי בסלון לוח של כליה למטרה עם חצים, מפלסטיק, שסופר לי נקודות לבד, וזה הדבר הכי כיף שעשיתי בחיים שלי. אני שונאת סדרות וסרטים. רגע, אני לא שומע כלום, סליחה, מה את אמרת? שאני ממש כאילו שונאת את הסדרות וסרטים, זה סיוט. אני באמת לא מבינה איך אנשים צופים בזה. לא, חסרך חלילה, זה כיף, זה טוב, זה מנקה את הראש. לא, תלוי איזה. נכון, אני בכוונה מחפש משהו, כי להיות מול הטלוויזיה כולנו יודעים. חוץ ממה יכולה. אבל אני מחפש משהו, פתרון יצירתי ככה שמוציא אותנו מהשגרה שלנו. למה כל השגרה שלנו גם ככה הלכה לעזאזל כרגע. גם הבית ספר זה מהזום, גם מי שהולך אז הולך לקצת. כן, זום זה סיוט. שנקה אותה. היה לנו שעתיים מתמטיקה. שעתיים מתמטיקה. אני הייתי מתחלף איתך בכיף. את לא יודעת כמה אני אוהב את זה. מי שרוצה עזרה בשביל... לי לא היה עוד מתמטיקה. אני לומד עכשיו מדעי המחשב באוניברסיטה, וכל השיעורים שלנו זה מתמטיקה. אתם יודעים איזה קשה זה? כן. שרף לי המוח. ואני לא לומד כבר חודשיים, והמוח שלי עדיין שרוף מאז. לא, אנחנו לומדים מתמטיקה, זה כזה, זה סדר פעולות חשבון, אבל זה עדיין סיוט. כן. לא, אבל לא. זה מורכב, זה נהיה קשה וקשה יותר, אבל להתמיד, זה חשוב. זה חשוב להמשך החיים. אני יודע שאתם לא רואים את זה. אתם אוהבים את המורים שלכם? תלוי על איזה. אתם יודעים שאני הייתי מורה תקופה? הייתי מורה תקופה. בבית ספר. מה היית? הייתי מורה בבית ספר. איזה מקצוע? לימדתי הכל. בעיקר מתמטיקה אבל.
אחרי שסיימתי בית ספר. אתה אוהב מתמטיקה. כן. לא, אז הבחינו לי מחלה בבטן, ואז לא רצו לגייס אותי לצבא. אז עשיתי שירות לאומי, ובשירות לאומי הייתי מורה בבית ספר בחיפה. ואז ראיתי פתאום את כל המורים מהצד השני, ואני רוצה שתדעו שכל המורים שלכם, מה זה אוהבים אתכם ודואגים לכם. וזה אנשים שבוחרים להרוויח פחות כסף ממה שהם יכולים להרוויח במקומות אחרים, כדי להיות שם בשבילכם ולהעניק לכם את החינוך ואת הידע, כדי שתגדלו להיות אנשים טובים יותר וחכמים יותר וחזקים יותר. אז אני יודע שלפעמים הם מעצבנים, גם אני הייתי מעצבן, גם אני התעצבנתי על מורים, אבל תדעו שהם באמת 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 אוהבים אתכם ודואגים לכם ורוצים רק בטובתכם. גם כשזה נראה אחרת. אני עברתי בדיוק... חייב להבין איך עשית האפקט הזה, האפקט הכי מוצק שהייתי בחיים. אני בדיוק עברתי בית ספר. לאיפה? כי אני בכיתה ז', אז עברתי בית ספר. בסדר. יפה. אלא משהו אחרון שאתם רוצות להגיד לכולם? שישמרו על עצמם. תשמרו על עצמכם. טוב. ותקשיבו להנחיות. נכון. חשוב. חמודה שלי, שתהיה שבת שלום. תודה שצרפת. ביי, תודה. שבת שלום. הופה. רגע, סליחה, אל תעשי את הזה. לחצתי בטעות הזמנה מחדש. טוב, חברים, היה לי ממש כיף איתכם. סליחה מראש למי שלא הספקתי לדבר איתו. ככה לסיכום אני אגיד שבאמת תמצאו את הדרך שלכם לאסקפיזם שלכם, לדברים שעושים לכם טוב, שהם נקים לנו את הראש ולא גורם לנו להתעסק בכל המלחמה ובכל הבלגן. תקיפו את עצמכם בחברים טובים, תקראו ספרים, תראו טלוויזיה, תעשו ספורט, מה שעושה לכם טוב. נסו להיות כמה שפחות בטיק טוק וכמה שפחות בחדשות, מבטיח לכם שזה יעשה לכם טוב. וזהו, מקווה לראות אתכם בלייב הבא. שיקות, אוהב אתכם המון. ביי ביי.